שלום לכם, ברוכים הבאים לזמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. תוכנית עמוסה לפנינו, נדבר עם חבר הכנסת לשעבר, עיסאווי פריג', על כל מה שקורה בחברה הערבית, וגם על סוג של מחאה נגד ראש הממשלה נתניהו, מצד חלק מראשי הרשויות. נדבר גם עם השחקנים המוחים על המהלך של ראש הממשלה בשבוע שעבר, אסתי זקה, אם תהיה איתנו, וגם נדבר על הבחירות ברשות הפלסטינית, שבואו יבואו, וגם נשוחח על הבבא סאלי, 37 שנה לפטירתו של הרב המקובל, זכר צדיק לברכה, הרב ישראל אבוחצירא. כל זה ועוד בשעה וחצי הקרובות. שלום אבי גרינצייג. שלום וברכה. מה נשמע? דבש. דבש זה טוב. כן, סילן עדיף. אני חושב שאנחנו סוגרים שבוע היסטורי בבחירות האלה. שמה? נדמה לי שלא הוקמה אף מפלגת שמאל חדשה בשבוע האחרון, או שאני טועה? חכה, אסי זקה, אם תהיה איתנו, יש שם... יש כיוון שעוד מפלגה? כן, יש שם איזה מפלגה. הלל ביטור רוזן, שלום. שלום, צהר. מה נשמע? בסדר, ברוך השם. במה נתחיל? בהתיישבות הצעירה? כן, אפשר... כן, בוא נתחיל בהתיישבות הצעירה. אישור היום בישיבת הממשלה, דווקא של שטחי סיר, רשות לפלסטינים, כלומר... כן, אז צריך להגיד איזשהו דבר מסוים. כרגע המצב של לפני בחירות זה איזשהו ניצול מצב שקורה גם לצערנו הרב לערבים שחיים ביהודה ושומרון, אבל גם בעיקר לאותה המחאה של התיישבות הצעירה. כרגע נוצר מצב שיש בעצם שלושה אנשים, להם יש את האינטרס לעזור להתיישבות הצעירה, שזה קודם כל ראש הממשלה בנימין נתניהו, אחר מכן שר הביטחון בני גנץ, שעושה הרבה מאוד שיחות עם אנשי ההתיישבות בימים האחרונים, וכמובן יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, צבי האוזר, כל אחד מפלגה שונה, כל אחד מנסה כרגע לנחס איזשהו מצב עבורו. ואז מה שכמובן, כמו שבאת ואמרת, גם שטחסתי לטובת הערבים, בחלק מהמאמצים שגנץ מנסה להחזיר לעצמו איזשהו בייס שמאלי יותר מהמפה הפוליטית, למעשה בולם איזשהו מפגש שהיה אמור להיות בין נתניהו לבין אנשי צבא. ואומר, אני לא אתן להקיפת סמכות, ומכאן שוב אנחנו חוזרים למשיכות חבלים. אני רק שמה נקודה, ברקע כל הזמן מחאה מאוד גדולה של אנשי ההתיישבות, דורשים... שביתת רעב, כן. נכון, דורשים... צריך לזכור שיש להם דדליין. יום רביעי זה הדדליין לכאורה האחרון שזה עוד ריאלי. מה, בגלל טראמפ? כן. אפשר אולי בתחילת, בימים הראשונים של ממשל ביידן, עוד לנסות גם להעביר. כן, כי טראמפ היום, טראמפ היום כבר לא יכול למורך. לא משנה, הוא עדיין בעמדת הנשיא. אנשים שביידן עוד עסוקים, את יודעת, להיכנס לשם. כן. אז צריך להגיד, הם דורשים הכרה ב-70 יישובים, וכל זה ברקע הזה, ובסוף הם רואים בישיבת הממשלה אישור בשטחי C, ואז... ואז למעשה נוצר איזשהו... ויכוח בין שני הצדדים, גם הליכוד וגם גנץ, ואני אפתיע אתכם ואגיד שיש רצון לשני האנשים הללו כן לפעול למען הסדרת היישובים, כבר להבנתי ולהערכתי ב-48 שעות הקרובות. תראה מכך, אנחנו יכולים ממש עכשיו לפרסם לראשונה, פחות או יותר, מה אושר לפחות כבר בימים הקרובים להבטחת ההתיישבות הצעירה. אני רק אגיד ככה בקצרה, שורה תחתונה, שסך הכל אושרו 792 יחידות דיור, מתוכם 415 להפקדה ו-377 לתוקף, שזה אומר שכבר בתקופה הקרובה אנחנו נראה גם בחוות יאיר, גם ברחלים, כמובן באריאל, באיתמר, בטל מנשה, שווה שומרון, אורנית, קרני שומרון, שזה מקומות שהרבה זמן לא ראינו שם בנייה, ללא ספק שמחה. נקווה ש... בוא נראה שבאמת יעבור... ואפרופו מה שדיברנו, זה גם איתות, זה איתות לממשלה האמריקאי הנכנס גם, איתות כן, חשוב. כן, נתניהו התחייב לטפל בעניין הזה בהקדם. כן, חד וחד. אגב, זו הבטחה שחזרה גם בשבוע שעבר. טוב, מה אנחנו רואים בשמאל? אתה יודע מה? בוא נראה ציוץ של רון חולדאי. כן, רון חולדאי היום, בתחילת פברואר, הפתח את כל מוסדות התרבות בתל אביב, יפו. לכל מי שקיבל שני חיסונים. לא נחכה לממשלה של ביבי גנץ, שלא יודעת לנהל כלום, אצלנו זה מעשים ולא דיבורים. ככה באמת חוזרים לחיים ולא רק עוסקים במסיבות עיתונאים. גרינצייג! האיש מבין. אם לאיש הזה היה... הוא לוקח קרדיט על החיסונים, כאילו... אם לאיש הזה היה כיפה וזקן, הייתה פה עכשיו מאומה בכל מדינת ישראל. היה כבר מישהו שעשה את ההקבלה בציוץ. רק בגלל שקוראים לו רון חולדאי, והוא ראש עיריית תל אביב, מותר לו הכל. ראיתי קודם ברשת מישהו שעשה את ההקבלה בציוץ, הרב קניאבסקי, וזה כל כך צועק, כי באמת, ראינו עסוק כשהחרדים החליטו לפתוח את מוסדות החינוך, שזה היה בתיאום ממשרד הבריאות, ואחרי שיחות וזה, ובגלל תרפות פוליטי זה לא קרה רשמית, והיה כזה אליום על הרב קניאבסקי ועל ההנהגה החרדית וכולי,
ופה בטח ילטפו אותו הפוך. עכשיו, אני גם מצבל אותי עצם הדברים שלו, מה עושה? הוא תוקף את הממשלה שלא יודעת לנהל, אבל הוא כותב, כל מי שיעבור את החיסון השני, אתה המדינה היחידה בעולם שבכלל יכולה לדמיין שאחוז מהאזרחים יהיו אחרי חיסון שני. יש לך ביקורת? עלל, אבל יותר מזה, האיש מנהל את קמפיין שלו לראשות הממשלה מתוך עיריית תל אביב. הייתה מחאה שהוא צריך להתפטר, לא להתפטר. בסדר, בוא נשים את זה לצד. הוא משתמש בתפקיד שלו. זה בדיוק לריצה לראשות הממשלה. וגם יהיה מעניין לראות אם הוא מממן ציוצים ופוסטים בפייסבוק מכספי העירייה, אבל לי דווקא נהדר כאן... גם אם לא, הוא לא יכול להשתמש בתפקיד שלו, גם אם לא. כן, לי נהדר כאן אביחי מנדלבליט. איפה הוא שייתן את הטון גם כנגד רון חולדאי, גם כנגד קרמל שמה הכהן. שזה באמת מפתיע שהוא נעלם. גם ראשי הערים של אקו ושל, אם אני לא טועה, לא חצור. אלת. אלת. אלת זה בגדעון סער. וגם בצפון יש עוד ראש עיר שכבר הצהיר על זה שהוא תומך בגדעון סער. איפה כל אותם האנשים הללו? איפה הייעוץ המשפטי? אני אגיד לך איפה תראה את מנדלבליט. על ראש עיריית נצרת, שם אולי תראה אותו קופץ. כן, כן. זה יכול להיות ש... כן, מנדלבליט. אתה יודע, אמרו לי באוזניה, איך שכחת את מנדלבליט? צודק, שכחתי. טוב, אנחנו רוצים לדבר גם על מה שקורה בציונות הדתית. יום שלישי הקרוב, פריימריז לבית היהודי, כמה זה קריטי לנו? קריטי בסופו של יום, בעיקר לציונות הדתית, חשוב להגיד. וגם יכול מאוד להיות קריטי להרכבת הממשלה הבאה. צריך להגיד ביושרה שכרגע מפלגת הציונות הדתית או האיחוד הלאומי, אם תרצו כי יש גם בעייתיות עם השם הזה, היא איפשהו סביב אחוז החסימה, חוץ מהסקר של ערוץ 20, לא ראיתי אותה עדיין עוברת, או איזה סקר במעריב, ואם בסופו של דבר חגית משה תזכה בבחירות אל הבית היהודי, שלהבנתי כרגע הסיכויים הם לא גדולים שזה יקרה, אז ככל הנראה היא תתאחד ביחד עם בצלאל סמוטריץ', מה שיכול להוביל לאיזשהו מפץ בציונות הדתית, שאנחנו נראה שם גם מפלגות כמו עוצמה יהודית, נועם, מתאחדות תחת המטריה הזאת, ועד באמת להביא למפלגה גדולה ומשמעותית. כולם התגבשו סביב סמוטריץ' וכזה מקרה. כן, שיכולה מאוד מאוד לעזור לגוש ימין להגיע למטרה של 61 מנדטים, גוש נתניהו נצא לקרוא לו. צריך להגיד שבמידה... ואור בחזקה, אנחנו נראה אותם הולכים לבנט, ולא מן הנמנע שנראה גם בסופו של דבר את סמוטריץ', למרות שכבר הצהיר שלו, חוזר לבנט. זאת אומרת, הפריימריז הלכאורה שוליים לרשות הבית היהודי יכולים להכריע על כל מחנה הימין, נכון? זה אנחנו מסכימים. הם יכולים מאוד להכריע על חלק ממפלגות הימין, אבל הם יכולים להכריע בגדול על הגוש שלפחות כרגע קוראים לו גוש נתניהו. כן. האם בסופו של דבר... הוא יוכל לגדול בעוד כמה מנדטים שהוא מאוד... את כולם גם יהיו חכמים ביום שאחרי. אם ירוצו בנפרד וכל אחד יעבור את אחוז החסימה, אז כולם ייקחו את הקרדיט כמובן על המהלך של הגדלת הגוש. ואם אחד יפשל וישרוף מנדטים, אז כולם יאשימו את מי שהלך איזה... אלופים בזה. בואו נראה את הסרטון הבא. טוב, זה הגדוד, הוא בבלפור. שימי שם חרדים עם שטריימלים, זה פותח את כל המהדורות ערב אחרי ערב על החוצפה של הפרת הסגר. זה הפגנה בבלפור למי שעוד לא הבין ומי שלא ראה. האנשים האלה פשוט מצפצפים על ההנחיות. אגב, יש שם תמונות יותר נוראיות, לא רציתי להראות הכל. דברים ששם על המזרקה, ריקודים, עניינים. היינו כבר על המנורה, היינו בכל מקום. נכון, האנשים האלה מצפצפים על הנחיות שבוע אחר שבוע בגיבוי התקשורת, והמשטרה, איפה המשטרה? אנשים שם בלי מסכות, אנשים שם לא שומרים על מרחק, הכל בסדר. יושבים האזרחים בבית, רואים אותם רוקדים, והם צריכים להיות בסגר. לא מובן. אז בדיוק אני רוצה גם לחרפה הזאת ספציפית, אין לי כל כך מה להתייחס, באמת שהתביישו להם, אבל אמרת חלקים מהתקשורת, אמרת משטרת ישראל. זה, אם אני לא טועה, השבוע ה-30 להפגנות בבלפור. מה שראינו כרגע בסרטון זה בערך סך כמות האנשים שהיו שם אתמול. כן. היו שם עשרות, אולי מאות של אנשים. מדי שבוע אנחנו רואים את משטרת ישראל מוציאה הודעות יחד, זה כבר לא הודעות דוברות, הודעות יחד. חוסמת, אני תושב רחביה, גילוי נאות, חוסמת כבישים, אני לא יכול להגיע לבית ובטח שלא לצאת ממנו בגלל הדברים האלה, בשביל מאות בודדות של אנשים. כלי תקשורת היו עושות מהדורות, מבזקים, ברייקים, מדבררות אותם. ועכשיו שפתאום המחאה מצטמקת עד כמעט כלא הייתה, אז
יש איזושהי שתיקה. ואין מחזיות. זה היה לא סתם מחה, זה היה ישראל מפגינה, את לא אומרת, ישראל מוחה, ישראל מפגינה. כן, ישראל מחה. מדינה במחה. עכשיו, זה כזה פייק, הרי אתה יודע, הוא תושב השכונה, אני אומר, כתושב ירושלים, בכלל זה היה סיוט, אתה יודע שבסופי שבוע, במוצאי שבתות, אתה לא יכול לעבור באזור הזה. אני אומרת לכם... על מה ולמה? אוקיי, אז החלטתם שאתם רוצים לחיות פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, יש איזה נורמליזציה, יש סדר חיים, התושבים צריכים לקדום. אתה יודע, גרינצייג, אני בעד מחה. אבל אל תפרו את ההנחיות, ואל תעשו את זה... קודם כל ההנחיות של הקורונה. מהמקפצה, מה שנקרא. זה קצת, זה גם להוציא אצבע בעין. כי 9 מיליון אזרחים אומרים, בוא נתן את הקווץ' האחרון, עוד שבועיים, שלוש של סגר, ונצא מהדבר הזה שנקרא קורונה, ואז הם באים ודוחפים לכולם אצבע לעין. טוב, חברים, תשארו איתנו, תשארו אותנו, אנחנו עוברים לנושא הבא. חבר הכנסת לשעבר, עיסאווי פריג', מרץ, שלום. שלום, אדוני. שלום, שלום לכם. עיסאווי, איך אתה רואה, בוא נתחיל ככה, איך אתה רואה את כל מה שקורה היום בחברה הערבית? תראה, ראש הממשלה אמר את זה, וזה נשמע קוסם, עידן חדש, שחר של יום חדש עומד להיות כנראה אחרי ה-23 למרץ. כן, אז אני מבינה שאתה מפרגן. מה זה אני מפרגן? אני לא יודע אם אני... אני בחלום או במציאות לראות את הסרטון של ראש הממשלה על הימים ועל השוויון המלא שעומד בפתח לקרות בין אזרחי המדינה, ערבים ויהודים, יהודים כערבים, זה דברים שחלמנו. אבל חברים, בואו נקרא לילד בשמו. אנחנו נמצאים תוך מערכת בחירות שצריך לייצר כותרות. כן. ואני לא זוכר את עצמי בחודשים האחרונים התראיינתי על אייטמים כמו האייטם של ראש הממשלה והחברה הערבית. סימן שבנימין נתניהו מצליח לייצר חדשות בתקשורת מהמגע הזה עם החברה הערבית, וזה סודו של מערכת בחירות, לייצר תקשורת, והצליח. תשמע, אני חייבת לומר לך משהו ברמה האישית. כשראש הממשלה, תכף נדבר על ראש הממשלה וכו', ועכשיו גם מדובר על שריון ברשימת הליכוד, אבל מרץ, בבחירות הקודמות, אנחנו זוכרים מה קרה, אתה היית במקום הרביעי, אני חושבת, או הרביעי, כן, אם אני לא טועה, נדחקת בגלל חבר הכנסת יאיר גולן, סגן הרמטכ"ל לשעבר. והיום מרץ, אחרי שנתניהו עושה את זה, חוזרים לשריונים ברשימה. תראה, אני אז הייתי בעמדת מיעוט, אני היום בעמדת רוב, כבוד העמדה שלי. אני חושב שמרץ הייתה חייבת ומחובתה להתאפיין ולהיות מיוחדת בשונה. מרץ צריכה להיות דביקה באידיאולוגיה שלה. לא יכול להיות שמאל מרץ בלי מועמד ערבי. אנחנו במרץ חזרנו לשרשים, חזרנו... אחרי שהימין עשה את זה, אבל עיסאווי, אחרי שהימין עשה את זה. זה לא נשמע לך מגוחך? הימין, שימי ימין בצד ושימי ביבר בצד. אנחנו עכשיו מדברים על בנימין נתניהו, okay. ולא על הימין. אני מוכן לקבל כל בן אדם, לא משנה מה דעותיו. אבל בנימין נתניהו באופן אישי, בעשר שנים שהיה בשלטון, הוא גרם לכך שאני ואת נהיה רחוקים אחד מהשני. דאג לריחוק בין אזרחי מדינת ישראל הערבים והיהודים. זה לא קל לסלוח לו על כך. אז רגע, בוא נדבר עובדות. בוא נדבר עובדות, ואז תגיד לי מה אתה חושב. תוכנית החומש 922 שעלתה ושעברה ב-2015 15 מיליארד. הקמת תחנות משטרה ביישובים בחברה הערבית, שחברי הרשימה המשותפת התנגדו להם. הסכמי השלום, הסכמי אברהם, שעכשיו ארבעה הסכמים, שחברי הרשימה המשותפת התנגדו להם במליאה. ועוד חיינה וחיינה, אפשר לתת עוד שלל דוגמאות. ואגב, רשימת הליכוד תמיד משריינת, יש לה מקום לשריון מיעוטים, כבר שנים אחורה, זה לא חדש. אז כל זה, אז בוא, מה, זה, אתה יודע, אז זה... אז בואו ניקח כן. נקודה נקודה. בבקשה. אני שהייתי חבר כנסת, 922, לקחתי חלק וחלק מהישיבות שהתקיימו אצל השרה גילה גמליאל. אני חשבתי לתומי שהחברה הערבית הולכת להיות סביון. נכון לעכשיו זה לא מורגשת ההשפעה של כל הפיקציה שנקראת 922. אלי סלם אומר אחרת. שתיים. כן. לא, עזוב, לא, דאגו לרשום תקציבים, אבל מצד שני דאגו להקים חסמים לאי הגעת התקציבים. חסם נזילות, חסם תכנוני,
חסם משפטי, זה לא רואים. דבר שני, לגבי תחנות המשטרה, זה אין קשר בין תחנות המשטרה לחברה הערבית. החברה הערבית היא חלק מהחברה הישראלית, זכותו של האזרח הערבי לביטחון אישי. אנחנו ביקשנו וצעקנו ורצינו, תגבירו את הביטחון האישי של האזרחים. ב-2014 נרצחו בחברה הערבית 50 איש. היום נרצחים בחברה הערבית 110 איש. בכל התקופה הזו היה אותו ראש ממשלה. עכשיו ראש הממשלה הקים תחנות, הפשיעה לא ירדה. ביקש גיוס ערבים למשטרה, התגייסו 640 איש במסגרת 922, והרציחות ממשיכים לעלות. ראש הממשלה נכשל בטיפול במיגור הפשיעה בחברה הערבית. אוקיי, אמרת. עכשיו כן, תסיים את הדברים. לגבי הסכמי... להמשיך או להקשיב, פשוט נקטע לי. תמשיך לגבי הסכמים ואז אני אשאל לך שאלה, כן. לגבי ההסכמיריות, אני חושב שהמשותפת טעתה שהצביעה נגד. כל מהלך שלום, אנחנו בעד. ואני מדבר בשמי, בשם המפלגה שלי, אנחנו בעד. אבל זה לא צריך להשכיח מההסכם השלום האמיתי עם הפלסטינים. אתה לא יכול לעשות שלום עם הבחרנים שאין לך איתם שום בעיה, ועם השכנים שאתה חי איתם. יום יום תמשיך. אתה יודע, יש פה עניין של שינוי פרדיגמה. אנחנו אומרים, השלום האמיתי חייב להיות עם הפלסטינים. יש פה עניין של שינוי פרדיגמה, יש סרבנות עקבית אצל הפלסטינים, ויש פה עניין של שינוי פרדיגמה לבוא קודם כל דרך המפרציות ולשנות את התמונה, אבל רגע, אני רוצה לשאול אותך. האם יש אחריות, אנחנו רואים את האלימות בחברה הערבית, אני רוצה להגיד לך שאני מראיינת פה את חבר הכנסת מנסור עבאס, מאז מונה ליושב ראש הוועדה למיגור הפשיעה בחברה הערבית, מדי כמה שבועות אני עוקבת אחרי הנתונים ואני משוחחת איתו על העניין הזה. אני רוצה לשאול אותך, איפה האחריות של אותם חברי כנסת מהחברה הערבית על האלימות? אתה יודע, הם התנגדו. אגב, רובם עד היום לא קוראים להתגייס למשטרה, אני לא יודעת למה. לא קוראים לצעירים להתגייס למשטרה, מסרבים. את מערבה. אני בתוכנית 922, המשטרה קיבלה תקציבים, ויש סגן חקרוש שהיה גם ממונה על החברה הערבית בכל ההיערכות. נרשמו להתגייסות למשטרה יותר מ-3,000 איש, קלטו 640. חברי הרשימה המשותפת, דעתם, יש להם את השיקולים. בואו נבחן את המציאות. המציאות שזאת לא עילה לאי גיוס שוטרים ערבים. הערבים רוצים להיות חלק וחלק ולשמור על עצמם ולהרגיש את זה בכל מובן. טוב. את כל הזמן בדיון מושכים לכיוון חברי הרשימת המשותפת. יש ציבור ערבי, ציבור ערבי שרואה את העניינים בגישה אחרת. אני שמח שראש הממשלה עכשיו מבקר ביישובים הערבים. אני שמח, כן. זה טוב. תראה, אבל בעניין הזה אני לגמרי מסכימה איתך. עשר שנים. כן. בעניין הזה אני מסכימה איתך. הרשימה המשותפת. הוא היה במהלך עשר שנים כהונה. אם הוא יכול למגר את הפשע, למה לא עשה את זה במשך 10 שנים? למה עכשיו נזכר להגיד לעידן חדש? איסאווי, אני גם זוכרת מאומות בתחנות משטרה, שריפת ניידות, אני זוכרת המון אלימות, דברים ש... שוב, אני לוקחת את הרשימה המשותפת, כי הם מייצגים מה לעשות הציבור הערבי, והם לא גינו את האלימות הזאת. אז גם את זה אנחנו זוכרים, אבל אני רוצה לשאול אותך לסיום. 15,000 אנשים הצביעו לליכוד מהחברה הערבית בבחירות האחרונות, זו הערכה. האם אתה חושב שיהיה שינוי? הצביעו שתי... בוא נדייק. אוקיי. הצביעו 12 איש, מתוכם 3-4 אלף דרוזים. כן. ובאו 7,000 מהחברה הערבית. אוקיי. אני מאמין שהליכוד יגדל בכמה אלפים, אבל החברה הערבית לא תאיר פנים כמו שמתארים לעצמם. פשוט מאוד. בן אדם ביטל אותה במשך 10 שנים. אני לא מאמין שזה יתהפך בין יום ולילה. המצביעים לא מטומטמים, אבל שימשיך לבקר בחברה הערבית, אני לא... שיחשוב על האזרח. אגב, אני חושבת, אני גם מדברת עם אנשים, הסכמי אברהם שינו הרבה בחברה הערבית, כמובן שאתה מכיר היטב, אבל בוא, מעניין יהיה לדבר אחרי הבחירות ולראות לאן זה הוביל. תודה רבה לך, חבר הכנסת לשעבר איסאווי פריג' ממרץ. תודה. יהיה בהצלחה, תודה. בהצלחה גם לך, תודה.
אפרופו, משפט. אפרופו כן. מה שאמרת חבר כנסת לשעבר, מעניין קודם כל לשאול אותו לגבי מרץ עצמם, אם יש שם שילובים או כאלה או אחרים. שורינו שניים. אבל נראה לי שדווקא הוא במקום שהוא לא אוהב את העניין של רשימה ערבית משותפת. זאת אומרת, הוא במקום שכן להשתלב במפלגות ישראליות, ולכן הוא אמור אפילו לברך על הצד הזה שגם הליכוד פונה למגזר ערבי ומחפש... טוב, נמשיך עוד לשוחח בעניין הזה. ליל ביטון רוזן, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לפרלמנט אחר ברשות הפלסטינית, והפוליטיקה שם לא פחות מעניינת. ברוך ידיד, שלום, מעניינים. ואולי אפילו יותר. ראש הדסק לענייני ערבים שלנו בערוץ 20, צריך להגיד, 15 שנה לא היו בחירות ברשות נכון, הפלסטינית. נכון, לנשיאות, 16 שנים. בדמוקרטיה. למחוקקת, 15 שנים ממש בימים אלה. כן. והנה ביום שישי האחרון מפרסם אבו מאזן את הצו שמורה על בחירות ב-22 למאי הקרוב למחוקקת, לפרלמנט הפלסטיני, וקצת לאחר מכן, בסוף יולי הקרוב, גם בחירות לנשיאות הפלסטינית, מה שפותח עכשיו את הקלחת הפלסטינית מחדש. צריך לשאול מה קרה לו, לפני הכל. אז בין השאר... מה הוא שתה בבוקר? בין השאר, אבו מאזן נמצא הרבה מאוד שנים תחת לחץ גם של הקהילייה האירופית, גם של מצרים, צריך לומר, ובאחרונה גם הגיעו שורת מסרים, הייתי קורא להם המלצות ולא תכתיבים, גם מצד הצוות של ביידן, באמצעות איש קשר, מיליארדר פלסטיני שיושב בוושינגטון, ועל פי המסרים האלה, טוב יעשה אבו מאזן אם ילך לבחירות, אם יחדש את הלגיטימציה, מה שיקל על הממשל של ביידן לשאת ולתת איתו. אני גם יכול לומר לך, על פי מקורות בעזה, שגם לחמאס יש עניין להתקרב לממשל האמריקאי. באחרונה היו כמה הצהרות, גם של ארורי, גם של הנייה, חלד משעל, שאמרו שממשל ביידן בהכרח טוב יותר מהממשל של טראמפ. ולכן אבו מאזן מפרסם את הצווים האלה. אני יכול לומר לך שגם היום מרמאללה אמרו לנו שזה אולי אפילו ניסיון של אבו מאזן לתפוס מחדש את תשומת הלב של המערכת הבינלאומית לאחר שהוא ננטש לחלוטין, בטח בשנים האחרונות. תגיד, יש לו סיכויים טובים? על פי הסקרים שפרסמו באחרונה ודיברנו עליהם כאן, מספר רב מאוד של פעמים, אסמאעיל הנייה, מנהיג חמאס, זוכה ביתרון קל אבל משמעותי על אבו מאזן, אבל אם מכניסים למשוואה גם את מרואן ברגותי, בכיר החמאס, 15 עולם בישראל, הרי שברגותי משאיר לשניהם, גם לאבו מאזן וגם להניע פירורים של אחוזים, מה שמעלה עכשיו הרבה מאוד ספקולציות. אני יכול לומר לך כאן, ברגותי נחוש להתמודד על הנשיאות. לפני שנה וחצי אבו מאזן הציע לו את רשות הפתח, אם הוא יוותר, להתמודד מולו, מול אבו מאזן ראש בראש. ברגותי הפעם נחוש להתמודד, יתמוך בו מאחור, כוח לא מבוטל, קוראים לו מוחמד דחלן. הנה קואליציה של מאוכזבי הפתח, של הצעירים, דחלן, מרואן, נגד הדור המייסד, שקוראים להם כסופי השיער, של אבו מאזן וחבריו. שלוש פעמים תושבי מזרח ירושלים. תושבי מזרח בחרו. ירושלים, הרשות, נכון, ב-96, ב-2005 וב-2006, ב-96 זה גם היה באמצעות סניפי הדואר. אגב, הסכמי אוסלו מאפשרים לפלסטינים לקיים בחירות, גם קמפיין וכולי, במזרח ירושלים. והנה כעת הרשות הפלסטינית נחושה לקיים את הבחירות גם במזרח העיר. אומר חנה נאסר, יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית, אתמול הוא אומר לשרקל אוסט, אין לנו ודאות שנוכל לקיים שם בחירות, יש לנו כמה חלופות. גורמים אחרים ברשות מדברים היום על ערובות, גם ממדינות ערביות, גם מהקהילייה האירופית, שהם לוחצים על ישראל כדי לאפשר. אבל מה הם החלופות? חלופה אחת, להצביע באפליקציה או בדואר אלקטרוני. חלופה נוספת, לשריין מקומות, גם לאנשי חמאס, גם לאנשי פתח במזרח ירושלים, ולשבץ אותם ברשימות. הדבר בהחלט צפוי לקרות. אבל צריך לומר מילה נוספת. פיצוץ שם הולך להיות, בקיצור. ב-2019, אנחנו... סוגיית כן. ירושלים הייתה כיסא המפלט של אבו מאזן, מהמטוס המדרדר, שאיים עליו להתרסק, שקוראים לו בחירות. אבו מאזן מבין מהו מצבה של פתח, מזהירים אותו אנשי המודיעין שלו, אנשי הפתח מזהירים מפני הישג לחמאס, תכף נדבר על זה, ולכן אם ירצה אבו מאזן, יש לו שתי אפשרויות לצאת החוצה מתהליך הבחירות. ראשית כל, שימו לב, בצו שהוא פרסם ביום שישי,
כתוב שהבחירות הן לנשיא מדינת פלסטין, דאולת פלסטין, ולא לנשיא הרשות הפלסטינית, מה שעלול כנראה להביא לפיצוץ, אבל כמובן שסוגיית ירושלים, אמר אבו מאזן, או שבחירות עם ירושלים, או לא בחירות בכלל. טוב, עוד משהו להוסיף או ש... מעניין למה חמאס מסכימה ללכת לתנאים של אבו מאזן, קטר עומדת מאחורי הסכמתה של חמאס, מה שמעלה שאלה האם קטר מנסה באמצעות המיליונים להריץ את החמאס גם לתפקידים ברשות הפלסטינית למעלה, ומילה אחרונה, הבחירות האלה הן לא היחידות. יהיו עוד בחירות באוגוסט גם למועצה הלאומית של אש"ף. כן. זו פעם ראשונה שתחת אבו מאזן חמאס אולי תיכנס גם לאש"ף. אנחנו נמשיך לעקוב, זה מרתק. ברוך ידיד ראש דסק הערבים כאן בערוץ 20, תודה רבה. בבקשה. תודה, תודה. אנחנו מצטרפת אלינו, אסתי זקה עם השחקנית, שלום. אהלן. שלום, שלום, תודה שאת איתנו, את גם יושב ראש שחם, צריך להגיד, יושבת ראש שחם. יושבת ראש השחקניות והשחקנים בישראל. נכון, ופורום התרבות של הדמוקרטית, תסבירי לי מה זה. פורום התרבות של הדמוקרטית, אני חושבת שזה זה, זה, זה משהו שהתחיל להיווצר מתוך, מתוך המחאה ומתוך השנה האחרונה והתחושה הזאת של אובדן הדרך. אז התחיל, אז מתחילות להיווצר, את יודעת, מתוך, מתוך המחאה, מתוך המחשבה שצריך משהו חדש. זה מתגבש למפלגה? התחילה. אני לא יודעת, אני חושבת באופן אישי שיש משהו שהוא יותר מדי, מה שנקרא יותר מדי מפלגות, אבל בתור חלק מפורום התרבות אני מרגישה גאווה מאוד גדולה, כי אנחנו פשוט ישבנו בשיא הרצינות, ישבנו וחשבנו והתכנסנו ודיברנו ועשינו כמה וכמה פגישות ארוכות מאוד של אנשים כדי ליצור איזשהו מתווה חזרה לתרבות, כן. שאותו אפשר יהיה להגיש לכל שר תרבות בעתיד או שרת תרבות בעתיד, שאפשר, מסמך שאפשר לעבוד ממנו. אז בואי נשאל ככה, את כועסת על אביב גפן? כן. אני כועסת על אביב גפן? כן. אני לא כועסת על אביב גפן, אני חייבת להגיד שזאת פנטזיית ההצלה, היא דבר שהוא נורא מובן בעיקר אצל אומנים כל כך מצוינים ויצירתיים ועם אגו גדול, ושפונים אליך ושראש הממשלה פונה אליך ושר האוצר ומשרד התרבות וכולם קוראים לך לשיחה ולדבר וזה, אז אתה הולך. בואי נגיד שאביב גפן הוא לא איזה אחד שאפשר לעבוד עליו ולמשוך אותו, את יודעת, שנתניהו פתאום מושך אותו ואומר לו... תראי, אני חייבת להגיד לך שהרבה אנשים שאתה אומר לעצמך הם לא כאלה ולא קל למשוך אותם, אז קל למשוך אותם, וכשיש איזו מחשבה באמת אמיתית, ואני באמת חושבת שהכוונה שלו הייתה טובה, אני לרגע לא חושבת שהכוונה שלו לא הייתה טובה, אני חושבת שהוא פשוט לא בקיא בפרטים, ושיש דברים שהוא לא מבין בהם, את יודעת, יש דברים שאפילו אני כן יושבת ראש ארגון שחקנים, ואני כן נמצאת בפגישות רבות, לא מבינה כל מיני מספרים ותקנות ותקנונים ומבחנים ותקציבים, זה לא דבר ש... אוקיי, אז בואי נגיע לנקודה, אתם מוצאים היום הודעה, ביבי רכש חומר לתשדיר בחירות בהבטחה ל-70 מיליון שח ללא כיסוי, מה הכוונה? כן, הכוונה היא שלא הובטח כאן שום כסף חדש, שבעצם אם אני אנסה לפרוט את זה, הכסף הזה, ה-70 מיליון שח, הוא כסף שאמור לעבור לרשויות המקומיות בכל מקרה לצורך פעולות תרבות מקומית, במה שבעיניי זה טוב כי זה נותן עבודה. מה שקורה זה שבשנת 2020 התקציב היה 40 מיליון, מתוכו בגלל מפאת המצב הוצאו רק 16 מיליון, אז נשארו 24. התקציב של 2021 הוא עוד 40, ושישה שעוברים לקרן סיוע לאומנים במצוקה של רבינוביץ', שזה קורה anyway, וגם השנה זה יקרה. אז עושים חשבון פשוט, 24 ועוד 6 ועוד 40 זה 70. אז לא מדובר פה באיזה בשורה חדשה ומדהימה שאנחנו צריכים נורא להתרגש ממנה. מה שכן, אני חושבת הדבר הטוב שקרה זה שבשלושה ימים האחרונים פתאום הנושא עולה, ופתאום אנחנו עוד פעם, מישהו מדבר על עולם התרבות אחרי שנה שאף אחד לא דיבר, ואף פעם לא נמצא. הייתי אומרת, את יודעת, ראיתי את אחד האמנים שבוא נגיד לא מזוהים עם הימין, שאומר חילי טרופר הוא בחור נחמד, אבל כבר היה עדיף מירי רגב.
ואת יודעת, זה בא... אני חושבת שזה שטויות במיץ עגבניות. אבל תראי, אבל עובדתית, אבל עובדתית, חילי טרופר, וצריך להגיד, הוא לא הצליח. אני לא יודעת מה אפשר לעשות, בכל העולם סגרו את עולם התרבות, בסדר? אני לא עכשיו במקום של להיכנס להחלטות באמת הקשות שהם צריכים לקבל, אבל עובדתית חילי טרופר לא הצליח לסייע לכם. אני חושבת שזה לא נכון, כי אני חושבת שחילי טרופר עם המשרד שלו והצוות המייעץ שלו ישב עם הגופים של פורום תרבות ושל האיגודים, וכמה שאפשר היה לעשות, עשו. זאת אומרת, היו ניסיונות, אני חושבת שלא מספיק נועזים, לא מספיק לקחת בחשבון את זה שאנחנו למשל גרים בארץ כל כך שמשית, שיש בה כל כך מעט גשם וימים שאי אפשר להופיע בהם בחוץ, למשל לקדם יותר את הפרינג' ואת עולם התיאטרון הקטן העצמאי, שאתה יכול להסתפק בשלו, אתה לא צריך למלא את כל האולמות. זאת אומרת, יש הרבה דברים שלא נלקחו עד הסוף, אבל בו זמנית קרו הרבה מאוד דברים והיו הרבה מאוד ניסיונות, וגם מול ביטוח לאומי, וכאילו, זאת אומרת, אי אפשר להגיד שהוא לא עשה, יכול להיות שהוא יכול היה לעשות יותר, יכול להיות שמה שבאמת, הדבר שהוא הכי, הכי חשוב, זה, זה אנשי מקצוע, ואני חושבת שאולי זה הדבר שצריך לחשוב עליו גם לקדנציה הבאה, זה לעבוד עם אנשים שיודעים על מה הם מדברים, שהם מקצועיים, שיש להם פתרונות, יש הרבה מתווים. את יודעת, התחיל המתווה של הרמזור, ואז, שהוא היה מעולה, ואז פתאום לא, אז כל פעם מנסים לארגן מתווה אחר. צריך להגיד שהרמזור קרס. המתווה של הדרקון הירוק ושל האיים הירוקים, אנחנו מקווים שזה יעבור. צריך להגיד שמתווה הרמזור קרס בכל העולם. בכל זאת, החיסונים כנראה יביאו את מדינת ישראל להיות המדינה הראשונה בעולם שיוצאת בעזרת החיסון, צריך להגיד, ומחזירה את עולם התרבות. בכל זאת, זה בשורה טובה. אמן. אגב, אני מתגעגעת מאוד להצגות. תשמעי, אני שמחה ואני מזמינה אותך לראות את הצגתנו מהתכניות של אנסמבל אספמיה ברגע שנחזור. את מוזמנת. תשמעי, אני מזרחת את חולדאי למשל על זה שהוא, על האמירה הזאת שהוא אמר שהוא רוצה לפתוח. יש משהו שצריך לשים את זה כבר על השולחן ולהגיד. זה קצת מסוכן. נכון, ואנחנו לא נשתף. אם זה היה מגיע מהחברה החרדית, עכשיו השיחה שלנו הייתה שונה לגמרי. אני רוצה להגיד לך שאנחנו לא נעשה את זה כי אנחנו כן אזרחים שמצייתים לחוק וכן נחכה לאישור של משרד הבריאות ומשרד התרבות ולא נפתח, אבל להגיד את האמירה הזאת זה דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי ומאוד חשוב, כי זה עוד פעם להחזיר את השיח על התרבות ואת השיח על הגעגוע, ואם אכן החיסונים יאפשרו את זה ואו במתווה שלנו שהיה בדיקות קורונה לפני, אז אנחנו רק נברך על זה. אסתי זקאים, תודה רבה ובהצלחה, ובעזרת השם תחזרו בקרוב, צריך להגיד, אמן, יושבת אמן. ראש שחם, תודה. מבלי כן. לפגוע, את יודעת, אני רואה את הרעש שעושים ארגון התרבות. עכשיו בואי נשים רגע דברים על השולחן. זה ארגון שגם בימים כתיקונם, המדינה תומכת בתחום הזה. המדינה לא תומכת ביום ברגיל בירקנים, כן. או בתיירות, או בזה, בקושי רב. ספציפית זה נישה שיושבת הרבה, יושבת חזק מאוד על תקציבים של מדינה, של עיריות וכולי, ושל קרנות וכולי וכולי. כן. שהם יבואו והתלוננו ועוד ירצו להיות מעל כולם ומעבר לכולם, זה קצת, זה עושה לא נעים בגרון. אני אגיד לך מה, מכירה המון אנשים בתעשייה, אגב לא רק שחקנים. עכשיו, מבלי לפגוע, יכול להיות שזה גם חשוב, באמת, והכל בסדר, אבל צריך לשים את זה בפרופורציה. אני מכירה המון אנשים בתעשייה, טכנאים, סאונדמנים, אנשי תאורה, באמת, גם שחקנים. יש פה, זה באמת ציבור, זה לא כולם שחקנים שעכשיו מרוויחים את ה... לא, יש באמת היקף שאנשים שנדפקים, שלא עושים מיליונים וזה, נכון? הרבה עצמאים נפגעו, אבל היו עצמאים שהצליחו למצוא אלטרנטיבה. אצלם זה פשוט לא היה. אז קודם כל, חלק הם הצליחו לייצר אלטרנטיבה, גם בתחום אחרים. אבל אני אגיד לך עוד משהו על הסיפור הזה. לסיום, אנחנו חושבים. יש לנו תחושה לפעמים, זה קצת, את יודעת, ביקורת כלפי עצמנו, מה שנקרא. כשיש, אם תהיה איזה מחאת עיתונאים, תמיד היא תקבל הרבה יותר בלי פרופורציה, כי אנחנו מדברים על עצמנו. והנישה הזאת של התרבות היא מאוד חופפת לתקשורת הישראלית, ולכן ממילא היא מקבלת המון המון נפח. הרבה יותר מאשר מחאה של בעלי בסטה, נגיד, או מהגמוניות. אגב, שמעתי הרבה טענות כלפי חילי טרופר. אסתי זקאים לא הביאה טענות כלפי חילי טרופר. ויש פה איזשהו מקום שהם כאילו לא מאשימים את חילי טרופר, אבל מאשימים את נתניהו. אבל הזיהוי הפוליטי שלהם יזיק להם למאבק. פרסומות, חברים, אנחנו מיד חוזרים. יש לנו הרבה עניינים אחרי הפרסומות, קדימה. בחירות בבית היהודי עכשיו, ביום שלישי, התקיים הפריימריז לרשות מפלגת הבית היהודי, איתי גרניק, שלום. שלום, ערב טוב. מה העניינים? מעולה. מתמודד לרשות, צריך לומר. כן.
מה? מה? מה תביא אחרת? מה? תן לנו פה... תראי, מפלגות הציונות הדתית, על כל גווניהן ורסיסיהן, בירידה מתמדת במהלך, מ-2013, ב-2013 זה היה 12 מנדטים, עד רמה שהבית היהודי היום מנדט אחד, הרב רפי פרץ. הסיבה לזה היא ברורה. פרץ חתום על זה? אני לא יודע מי חתום על זה, okay. חתומים על זה בעיניי כמה וכמה דברים. הדבר המרכזי שחתום על זה, זה זה שאין דמוקרטיה. זאת אומרת, אין הליך של פריימריז כמו שהיה ב-2013, שהוא מה שהצמיח את המפלגה ל-12 מנדטים. והדבר השני זה שיש הרבה מפלגות שכל הזמן רבות ביניהן ברגע האחרון, כמו שאת מכירה, עם התפילין בים המלח ועם הרגע האחרון, כן תמונה של בן גביר בבית, לא תמונה של בן גביר בבית, כל הריבים האלה ברגע האחרון, שנראה שאנחנו הולכים הפעם בדיוק לאותו ציר, אמנם בצלאל הקים את מפלגת הציונות הדתית, אבל זה נראה שזה הולך בדיוק לאותו ציר של הרגע האחרון, שכל רסיס מפלגה רב בינו, הדבר הזה גורם לניקור רב של הציבור, שבורח פשוט למפלגות אחרות, אם זה הליכוד, אם זה ש"ס, יכול להיות עכשיו גם גדעון סער ועוד ועוד מפלגות. ולכן, מה שצריך בשביל שהציונות הדתית תעלה כציבור שתורם לחברה בכל התחומים, בצבא, בתעשייה ובכל התחומים, גם ברמה הפוליטית, מה שצריך זה באמת מפלגה אחת, לאחד את כל המפלגות למפלגה אחת, שיהיה בה פריימריז פתוחים, שבה כל אחד יוכל להתמודד. דיברנו על זה בעבר, גם ב-2019 דיברת על זה. נכון. נכון? ואני אמשיך לדבר על זה עד שנגיד. לא, בסדר, אני מזכירה רק. אבל הנה, לא רוצים. לא, אין שיתוף פעולה. אז לא רוצים בגלל שבעצם יש מנגנונים של מפלגות וראשי מפלגות שאין להם אינטרס בזה. ואני חושב שאני אומר את זה גם כלפי בצלאל סמוטריץ', להקים מפלגה שקוראים לה הציונות הדתית, בלי שהציונות הדתית בוחרת את הנציגים שלה, זה סוג של חטא. הציונות הדתית צריכה לבחור את הנציגים שלה, ולכל אחד צריך להיות הזכות להיבחר, ולהביא את התפיסת עולם שלו, ושקהל הבוחרים יבחר אותו. תשמע, אבל לא מצליחים להסתדר, בצלאל ובנט לא מצליחים אפילו, נכון, אתה יודע. נכון, בשביל זה אני בא לעשות שינוי, ולאחד את כולם למפלגה אחת עם פריימריז. בצלאל אמר בעבר שהוא רוצה פריימריז לפני הבחירות הקודמות, מיד אחרי הבחירות הוא אמר שיתחיל מפקד ושנה שלמה. הם עכשיו רבים על רביעיות ועשיריות ושלישיות. נכון, ואני רוצה שנפסיק להגיע לזה. כמה אנשים בכלל זה לייצג היום? אם הבית היהודי רץ בנפרד, כמה קולות זה? אמיתי. אבל שאלת השאלות היא לא האם הבית היהודי רץ בנפרד וכמה קולות. לא, כמעט מה המשמעות, מה המשקל. השאלה מה הערך של הציונות הדתית, לא הבית היהודי. הציונות הדתית שווה המון, שווה 20 מנדטים. לא בטוח. אני חושב שהציונות הדתית זה 20% מתושבים בישראל. וואלה, פחות או יותר, קצת פחות. הכוח הזה פועל בכל הזירות. אבל הכוח הזה נמצא חצי ממנו בליכוד, חצי ממנו בליכוד. מפורק ברמה הפוליטית. אז רגע, אז בוא נשאל באמת, אני אמשיך ככה. בליכוד יש חלק מאנשי, גם מזוהים ציונות דתית, אלקין אצל גדעון סער, חילי טרופר בכחול לבן, ככה. חוטובלי הייתה. בליכוד יש, את קלנר. יש בליכוד את קראי, קלנר, יש את אלקין, בכל מפלגה יש דתיים. יש, אתה מסרטט להם את זה. אגב, כחול לבן, את יודעת מה המפלגה עם אחוז חופשי הכיפות הכי גבוה? נו. כחול לבן. כן, כחול לבן כבר לא נשארה. הכי הרבה, טרופר, פרקש, היה שם איזה 5-6 לפחות. וואלה. הציונות הדתית, כן? לא זכרתי. כן, היה שם הרבה, וזאת הנקודה. הנקודה היא אם אתה... תראה, אני שאלתי את זה גם בשבוע שעבר, מי שתראיין פה. בכל זאת, תראה, כל הזמן יש קריאה בציונות הדתית להתאחד, בכלל, באופן כללי, בצבא, באקדמיה, בכל דבר, להתאחד, להיות חלק מהחברה הישראלית ולשאוף הכי גבוה, בטח בתקשורת הישראלית. ובפוליטיקה עדיין אתה ואחרים קוראים למפלגה מגזרית. בסופו של דבר, למה אתם רוצים לשמור על המגזריות? קודם כל, את שואלת שאלה טובה. לציונות הדתית יש דרך. הדרך הזאת היא מתבטאה בהרבה הרבה תחומים. גם שבן אדם בא להיות קצין בצבא, הוא בא אחרי שהוא היה במכינה קדם צבאית, שהוא גדל בישיבה תיכונית, הוא התחנך על ערכים מסוימים ועל דרך מסוימת. הדרך הזאת היא צריכה להתבטא גם ברמה הפוליטית. הדרך שהציונות הדתית מובילה, בניגוד לליכוד, אגב, שזה עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל, לא, הדרך הזאת היא דרך שהקול שלה צריך להישמע, והיא שונה מהמפלגות החרדיות. אני שומע את סמוטריץ' מדבר מגרונך. אני חושב שסמוטריץ' ואני מסכימים על הרבה מאוד דברים. הדבר היחיד שאני לא מסכים בצד סמוטריץ' זה, או שאנחנו מסכימים, לפחות הוא לא מבצע את זה, זה הליך הדמוקרטי. אני חושב שצריך להיות מפקד רחב שיגיע לסדר גודל של 10,000 אם לא 100,000 איש. בכל מקרה אי אפשר עכשיו להספיק את זה, לא תספיק. כן, אבל בצלאל אמר את זה כבר לפני שנה שהוא יעשה את זה ולא עשה את זה. ההבדל הוא שאני רוצה לעשות את זה. זה ההבדל היחיד. שניכם לא תספיקו לעשות את זה לפני הבחירות הנוכחיות. זאת אומרת, הנושא הוא רק תיאורטי עתידי, זה כל הסיפור. מסכים איתך. אני נבחר בשביל הסתכלות לטווח ארוך. אבל רגע, זה בלי קשר שהוא בפריימריז הקרובים. מה? בלי קשר אתה בפריימריז ביום שלישי. נכון. מי עוד מתמודד חוף מניר אורבך וחגית משה? מתמודדים ניר אורבך וחגית משה. צריך להגיד, ניר אורבך היה המנכ״ל ויש לו כבר 30,000. אז שלושה מתמודדים. כן, שלושה מתמודדים. אוקיי, עכשיו יותר. יש לי סיכוי גבוה. יד, בסטטיסטיקה זה שליש, שליש, שליש. מה? בכל אופן, בשורה התחתונה, באמת צריך לעשות שינוי
לטווח ארוך, אני מסתכל לטווח ארוך, אני לא מסתכל לטווח קצר. טווח קצר באמת יכול להיות שהפעם, מה לעשות, אנחנו כבר נמצאים בדברים שקודמנו יצרו, של פילוגים וסכסוכים וריצ'רצ'ים ברגע האחרון. אני לא מאמין בריצ'רצ'ים ברגע האחרון, אני מאמין שצריכה להיות מפלגה אחת גדולה עם הליך דמוקרטי שבה יהיה ביטוי לכולם, גם לאיתמר בן גביר שהוציאו אותו מחוץ למחנה. אתה חושב שהוא מחוץ למחנה? אני חושב שכל פעם לא רוצים להכניס אותו למחנה, כן? אני חושב, בהחלט אני חושב. אני חושב שאם יהיה ציבור של עשרות אלפים שיבחר בו, אז הוא ראוי להיות בתוך המחנה. אם לא יהיה ציבור, אז הוא לא ראוי. זה לא ירגיש קצת כמו פייגלין בליכוד כזה? זה מישהו שישתיל לעשרות אלפי זה? לא, אבל אם נגיד הוא יעשה להם את אותו דבר, יביא 20 אלף חיילים. זכותו, זה פעם. ככל שהמפקד יהיה יותר רחב, ככה קבוצות כוח קטנות, כמו שיש בליכוד, משיגות יותר כוח. והליכודניקים החדשים, כוחם יפחת. זה דבר חכם? אתה רוצה לקחת לשם את המפלגה? אני, קבוצות כוח הם דבר טוב, אבל כל עוד המפקד הוא רחב, אז הם מרוסנות. הם גם לגיטימיים בדמוקרטיה, הם לגיטימיות. לא, אבל היום דווקא העולם קצת מבין שיש פה איזה באג בדברים האלה שמרסן אותו. אם יש קבוצת כוח בציונות הדתית שרוצה לקדם, אני לא מדבר על אינטרסים כלכליים, שרוצה לקדם... אינטרס אידיאולוגי, לא, אינטרס אידיאולוגי. איכות הסביבה, שרוצה לקדם עשייה חברתית, שהציונות הדתית לצערי הרב, היא כרגע מתמקדת בארץ ישראל תורה, אבל היא לא בצד החברתי, והיא רוצה לקדם דבר חברתי. זה טוב שיהיו 5,000, 10,000 שרוצים לקדם דברים אחרים. מפלגות לא דמוקרטיות, תוכלו לספר לנו שדמוקרטיה זה לא טוב, ומפלגות, אני... אני בעד, אתה יודע, אני בעד את כל הקבוצות לחץ האלה, כי כל אדם פשוט יכול להיות קבוצת לחץ. היה פעם טרנד לכיוון הדמוקרטי, ואז פתאום את רואה את יש עתיד ואת סער ואת בנט. אף אחד, אין פריימריז במפלגה. כן, אין פריימריז. מרץ וליכוד, נראה לי, שתי מפלגות יחידות, זה עבודה, כן. עבודה. הייתי לא מוכן על הציוץ של בנט לפני כמה שנים, שהוא כותב ללפיד, אני גאה להיות במפלגה דמוקרטית, שבוחר את הציגים שלה, ואופ, הוא הקים מפלגה שהוא שליט כל יכול. אז בוא נשאל על בנט, באמת, אתה אלת את השם. בנט, בכל זאת, הוא מדבר ברעיון בסוף שבוע, סוף שבוע אחרון, כן, בסוף שבוע אחרון, על מדינה חרדית בתוך מדינה, מדבר על הקצנה בתוך המפלגה שלו. בעבר הוא אמר שהוא מתנתק מעניין הריבונות לשנים הקרובות, מסיר את עניין המשילות המשפטית, כל הסיפור הזה. הוא עדיין חלק מהציונות הדתית? תראי, נפתל, כמו שאמרנו, גם בליכוד וגם בתקווה חדשה וגם בכחול לבן יכולים להיות ח"כים דתיים, וזה אותו דבר הימין החדש. נפתלי בנט הקים את מפלגת הימין החדש, זה לא סוד, אני חושב שכולם יודעים בזה. זו המפלגה להרצת נפתלי בנט לראשות הממשלה. בשביל זה הוא הקים אותה, שהוא יתנתק מהרבנים ושהוא יוכל לעשות מה שהוא רוצה, כדי להגיע בסוף לכיסא ראש הממשלה. קודם כל אני מאחל לו בהצלחה, אבל זה לא מפלגה, והוא בעצמו אומר, זה לא מפלגה שמבטא את הדרך של הציונות הדתית. זה מפלגה שיש לה מטרה, שאפשר להגיד שהיא לגיטימית, גם גדעון סער הקים מפלגה דומה, כל אחד מקים את המפלגה שלו, מה שנקרא, אבל הציונות הדתית יש מפלגה שהיא צריכה להיות שייכת לציונות הדתית, צריכה להיות שייכת לציבור. נכון להיום יש כמה רסיסי מפלגות כאלה, וצריך לאחד את זה למפלגה אחת גדולה, שיהיה בהליך דמוקרטי. אוקיי, אז מעניין. את יודעת, אני קצת, אני חושב שבנט, אגב, הוא לא הראשון שאומר לי, בנט כבר פחות מעצב. בנט נראה לי כבר יצא, אני אמרתי את זה גם פה, בנט קצת נראה לי מחפש מקום אחר, הוא כבר לא מחפש את הנישה של הציונות הדתית. אני חושב... הוא אמר אגב, ברעיון, אני לא מגזרי. התחושה שלי שסמוטריץ' כן הצליח להשתחל לוואקום שנוצר כאילו כביכול מנהיג הציונות הדתית, והשאלה אם התגבשו סביב או לא התגבשו, כמו שהוא דיבר פה, זה יכול להיות משמעותי. אני חושב, אגב, זה סוג של אימור פרוע, שהוא כן מעל אחוז החסימה, למרות הסקרים והמתנדדים שזה. אני חושב שהוא מעל אחוז החסימה, אני חושב שהציונות הדתית יש לה לבייס שלה, לבייס האותנטי שלה, יש תמיד איזשהו רף שמעל אחוז החסימה, כן. שיתכנס, הוא מספיק חכם להתכנס מסביב למפלגה היחידה, שבעיניהם תעבור. ולכן לא נראות אותם בבן גביר, ואם הבית יהודית ערוץ לבד, לא נראות אותם שם, לכן אתם צריכים ליצור איזה חיבור... הדרך היחידה באמת להביא הרבה מנדטים, ואני מקווה מאוד שסמוטריץ' לא עוד פעם יחזור כמו האישה עמוקה לבנט ושקד, וגם לא הבית היהודי. הדרך היחידה היא באמת לחבור בית יהודי, איחוד לאומי, וגם להכניס לתוך זה את עוצמה יהודית, זה מביא לפחות 6 מנדטים, ראינו את זה בסיבור ראשון, ראינו את זה בסיבור ראשון. מתוך כוונה שמיד אחרי הבחירות יתחיל מפקד רחב, שבבחירות הבאות כבר 10,000 ואם לא יותר, יבחרו את הנציגים לכנסת במפלגה אחת ולא נראה עוד פעם את הרבות פה. אגב, במקרה כזה באמת שסמוטריץ' הולך פה, ובאמת מאוד מעניין מה יהיה בבית היהודי ביום שלישי, בנט יכול מאוד ליפול, אם יהיו יחידים בשמאל, זה ישפיע עליו, גדעון סער. אני הייתך כנה. הקמפיין של נתניהו מול מפלגת שמאל, הכל יכול להשתנות. אני חושש שבכזה מקרה איתי גרניק. זה כבר קרה, ניסיון מלווה. כן, כן, אני מניסיון העבר, וגם יש לו מצב יותר קשה, תכחי. אז הוא רב רק עם פייגלין, עכשיו יש לו את צער. אגב, כנראה רק בגלל זה הוא כל כך מתערב בבחירות לראשות הבית היהודי. וגם בגלל זה הוא לא סוגר את הדלת עד הסוף עם כל האמירות. איתי גרניק, מתמודד לראשות הבית היהודי בהצלחה ביום. תודה רבה. הצלחה לכולם, כל המתמודדים. אנחנו עכשיו נראה הצהרה של דרעי מהיום, השר דרעי. מי שרואה ומי שנוכח, אולי עדיין לא נאמרה סוף המילה האחרונה,
איך החברים הטובים של נתניהו עורקים, משמיצים, בצורה הכי בוטה שיכולה להיות. מקימים מפלגות, עוד מפלגות, עוד פילוג ועוד פילוג. וגם הם מצטרפים למחנה שרק לא ביבי. אז באמת, ביבי לא צריך אריה חזק. ביבי חייב אריה חזק. ביבי חייב ש"ס חזקה. רבותיי, מה שאמרתי במשך כל השנה, שנתיים האחרונות, היום זה ברור יותר מכל דבר. בלי ש"ס חזקה אין ביבי חזק. בלי ש"ס חזקה, לצערנו הרב, אתם רואים מה קורה בתוך החברים במחנה ימין, בתוך הממשלה הזו. ואני אישית, בלי נדר, מתחייב, בעזרת השם, אחרי הבחירות מיידית, לא לפני, להביא את גדעון סער, ידידי, ואת נפתלי בנט, ידידי, להביא אותם בצורה הכי מכובדת שיכולה להיות, להחזיר אותם בחזרה לתוך מחנה ימין, איתנו ביחד, במקום הטבעי, הם יקבלו את התפקידים הראויים להם, על פי כוחם ועל פי תוצאות הבחירות. אני מאחל להם הצלחה גדולה בבחירות. אדרבה, שביאו כמה שיותר קולות מהמרכז שמאל, כדי שאחר כך הממשלה שלנו תהיה גדולה מאוד. טוב, חברים. דרי מסמן... תהי, שלוש מערכות נתניהו בחירות... נתניהו חייב, אריה חזק. שלוש מערכות בחירות זה הסיסמה שלו. קודם כל, כן. זה הצליח לו בקלפי, הוא תרגם כן. את זה ל-9 ו-10 מנדטים. כן. וגם הראה גרף עלייה בתמיכה בש"ס בשלוש המערכות נכון. האלו. והדבר השני, עכשיו יש לו גם לנפנף, את יודעת, לא נעים לעשות את זה אולי לחבר כמו ביבי, שהוא כל כך אוהב, אבל הוא גם יכול להראות בקטנה, הנה, החברים שלך בליכוד לא הוכיחו את עצמם, לא שר, ולא שאשא ביטון, ולא שירן השכל, ולא פתאום יש לך אוסף של בוגדים, ואלקין, נכון? והוא אומר, הנה, אני הבאתי את האצבעות שלי כמו חיילים, הוא אומר בעצם לליכודניק המצוי, אם אתה מצביע ש"ס, אתה מקבל אצבע שהולכת עם ביבי בכל מחיר, אם אתה מצביע ליכוד, יצמח לך איזה שאשא ביטון קטן בצד. תגיד, יצא לך לקרוא את גדעון סער בסוף השבוע? לא. יצא לך לראות את יאיר לפיד בסוף השבוע? הוא יאיר לפיד המדהים. אני ראיתי שבשיא הגשם הוא עשה זום. הוא עשה בשיא הגשם. אני באמת מעריך אותו. זה משפט אמיתי. כן, שמע. מי שלא מכיר את הסופים. בשיא הגשם עשיתי זום. טוב? טוב. אנחנו עוברים לנושא הבא. הדר מוכתר מצטרפת אלינו, דוברת עמותת אזרחים. שלום יאיר. מה שלומך? בסדר גמור. טוב, אז מה זה עמותת אזרחים? בואו נתחיל מזה. אז אנחנו עמותת אזרחים, אנחנו רוצים להעביר בכנסת חוק שנקרא חוק משאל עם. בחוק הזה אזרחים יכולים לחוקק חוקים, לבטל חוקים על סמך תוצאותיו של משאל עם באופן ישיר. יפה. אז אתם, וזה מה שאתם רוצים לקדם, שיהיה משאלי עם. ברור, זה נראה לי כל כך הגיוני שיהיה משאלי עם במדינת ישראל. קודם כל, זה ב-113 מדינות בעולם. דבר שני, מי שלא יודע, יש במדינת ישראל חוק משאל עם, זה חוק יסוד, אבל הוא תקף רק לגבי מתן שטחים וגם משהו, גם אם לא מקבלים רוב של 80 חברי כנסת. אגב, זה חוק שעבר לאחרונה, לדעתי. היה שם עניין עם האוזר. עוד באריאל שרון מתגלגל לסיפור הזה, בגלל ההתנתקות. כן, אבל האוזר עכשיו היה איתו סיפור בחוק הזה. אבל אנחנו רוצים אבל להרחיב את זה. להרחיב את זה שיהיה לכל הנושאים. בכל נושא, אבל רגע, אני רוצה להבין משהו. מה זה כל אחד? את מחר בבוקר מחליטה על נושא, את מציף בוחרת משאל עם, את יודעת מה עלויות, מה הלוגיסטיקה, מה המשמעות של כזה דבר? קודם כל, יש, כמובן, זה תהליך שהוא ארוך, זה לא תהליך שהוא פשוט, אבל זה קורה ב-113 מדינות, הדברים הטכניים. אבל זה קורה. אמרת 113 מדינות, יש לי דוגמה, דוגמה שהיא דוגמה, הוא העזרה שלנו אולי. בוא נשאל, בוא נעשה כבוד להדר, כאילו ניתן לך. בוא נגיד ככה. אני באמת רוצה להבין את הקטע הזה. לא, אני איתך, אני רק ככה רוצה להגיד. קודם כל, החוק הזה מדבר, זה חוק משאל עם, הוא מדבר בגלל מה שהיה בגירוש, בהתנתקות. הוא מדבר על כך שאם יהיה עוד פעם איזשהו עניין עם, עם יישובים יהודים וכולי, אז זה מחויב במשאלם. אבל מה אתם רוצים? אתם רוצים שכל יהיה, כל נושא, אבל זה בירוקרטיה, זה סרבול המערכת, זה... תראה, את רוצים להעביר איזושהי חקיקה, אז עכשיו זה משאלם, זה מאוד מסרבל. כלומר, הדמוקרטיה היום היא לבחור את נבחרי הציבור, והם מנהלים בפרלמנט, בכנסת, ומעבירים. אתם רוצים לשנות לגמרי את השיטה. האמת שזה לא בדיוק לשנות לגמרי את השיטה. אנחנו רוצים להוסיף את המשאלי עם בתור כלי נוסף לשיטה הנציגותית שיש היום, נקודה, כאילו. אנחנו לא חושבים שצריך, את יודעת, שהכל, על הכל העם יחליט. אבל חלק מהדברים, לעם מגיע להחליט. הרי אנחנו בעלי המניות של המדינה הזאת, אנחנו צריכים להחליט, מגיע לנו, זה ריבונות העם. למה, כאילו, אני לא מבינה למה אני לא יכולה להחליט את הדברים שחשובים לי. בפועל אין לאנשים כוח. ואני אגיד לך עוד דבר אחד שבעיניי הוא הכי חשוב. לשים פתק בקלפי זה לא כוח מבחינתכם? לא, פחת לארבע שנים, וגם ראית במערכת בחירות האחרונה,
מה, בן אדם אמר, לפני הבחירות אני אעשה ככה, אחרי זה כולם יתהפכו. וזה עוד לפני היועמ"ש. לפני היועמ"ש. סטייקים, הדוגמה של הסטייק. אני לא עם סטייקים, חבר'ה. את שמעת פה סטייקים. לא באולפן. אבל אני רוצה רגע, רגע, יש לי שתי הערות על נושא שלה. רצה להגיד עוד משהו ואז אתה? או שזה, אני אמרו, כן. כן, אני רוצה להגיד משהו שהוא הכי חשוב. שאת תלכי להצביע למשאל עם, את תסתכלי על הילדים שלך, על ההורים שלך, ואז את תצביעי. שחבר כנסת הולך להצביע על חוק בכנסת. אני לא יודעת על מה הוא מסתכל. מסתכל הבוחרים שלו, לכאורה. לא בהכרח. לכאורה. אינטרס פוליטי, אינטרס כלכלי, יש הרבה אינטרסים סמויים שאנחנו לא יודעים. וחוץ מזה, אם את תרצי להעלות איזה חוק, יהיה לך את הכוח לעשות את זה. אם יהיה משהו שאת לא תביא במדינה, יהיה לך את הכוח לשנות. כרגע אין לך את הכוח. אני אגיד משהו. מילת המפתח שאמרת זה לא יודעים, ואני אסביר. אני בעד, אגב, אני בעד הרעיון. אתה בעד משלם? כעיקרו. אני בעד, לא, אני בעד הגדלת הדמוקרטיה, ועוד רגע נגיע לזה. אבל יש בעיה, כי ככל שמרחיבים את הנושא הזה של משאלי עם, ורואים את זה בשוויץ, שהיא אגב שיאנית משאלי עם בעולם, אחוז ההצבעה במשאלי עם שם הוא 20 או 30 אחוז. זאת אומרת, אנשים מאבדים עניין באיזשהו מקום, ואז אפילו בבחירות הם מאבדים עניין. זה כבר הופך להיות כזה, טוב, אז ארבעה לשים ארוחת בוקר, גבינה כזאת, גבינה כזאת, משאל עם. זהו, זה, אבל... זה מוזיל את זה מאוד אבל גם. אבל מה יש להם בשוויץ עכשיו, רגע, אני אחדד. על או, על אז אצלנו יותר צבעונים, אנחנו מדינה צבעונית יותר. בישראל כל אחד רוצה להביע דעה, זה לא כמו השוויצרים. אצל היהודים יש לכל אחד... בעליות רבות. את יודעת שאומרים שכל אחד יש את הבית כנסת שהוא מתפלל, ואת הב� הרי מהיום. יש כבר 2,000 שנה קיים הדיון בין דמוקרטיה, בין ייצוג פרלמנטרי לדמוקרטיה ישירה, זה נקרא. בערים, כן. באתונה, במקומות כאלה, היה דמוקרטיה ישירה, עד כמה שזה היה דמוקרטיה, כי היה גם עבדים וכו', שכל העם, באמת, כל האזרחים היו מצביעים ישירות על כל נושא. כן. ועכשיו יש, בשנים האחרונות, זה צף, יש טרנד עולמי כזה של להציף את זה, בגלל שיש סמארטפונים ויותר קל לעשות את זה וכו', אבל יש תמיד את הבעיה של, שיהיה יותר קל, יש טענה כזו, שיהיה יותר קל לשרלטנים דווקא להוליך שולל את הציבור הרחב, כן. דרך תקשורת ומדיה, מאשר להוליך שולל נבחרי ציבור שהם בסך הכל, המקצוע שלהם זה ללמוד כל חוק, אבל גריף, יש עוזר פרלמנטרי שתפקיד שלו להבין מה החוק הזה עושה. זה לכאן ולכאן. הציבור אולי לא מודע לדבר הזה, אבל הציבור יכול להגיע לוועדות בכנסת, יכול להשמיע את קולו בכל מיני פורומים, כלומר, והיום גם יש תרשות החברתיות, יש גישה. אבל זו שאלה מעניינת. אני לא בטוחה שמשאל עם לכל דבר זה פרקטי, אבל זו שאלה מעניינת. האם היום הפתק בקלפי הוא עניין שהוא מספק, או שאנחנו צריכים פה לחשוב אחרת? יכול להיות שצריך... לא, יש לנו בעיה מהותית. רק נזכיר. אריאל שרון ערך משאל עם בקרב מתפקדי הליכוד לפני הגירוש, ההתנתקות. והתעלם הם. וזרק אותו לפח. הוא לא עשה משאל עם, הוא עשה משאל ליכוד. משאל ליכוד. נכון. אם הוא היה עשה משאל עם, הוא היה בבעיה. נכון. ולכן, אגב, הוא התחמק מזה. נכון. אבל מה שאני רוצה להגיד... מי שדחף לזה, אגב, היה... הבעיה שלנו השלטונית היא לא הבעיה של עצם המושג של הייצוגיות או הכוח שיש לייצוגי, הבעיה שלנו זה שיש מערכת חדשה שקוראים למערכת המשפט שדורסת את רצון העם, בסדר, לצורך העניין. בדיוק, צריך להוסיף עוד... אז יהיה לזה יותר כוח, זה נכון, אני מקבל את הטענה שלהם, שאם משאל העם ייתן איזה סוג של גושפנקה, שיהיה קשה יותר לבית המשפט. אבל גם לא יכול לבטל את החוקים. אני אגב בעד בחירת שופטים במשאל העם. למה שלא נבחר שופטים במשאל העם? אתה שוחט להם את ההגמוניה, מה אתה עושה? אני אזכיר לך שהדמוקרטיה הכי ותיקה בעולם... קריצה, אבל תן להם למנות את החותם והדודה שלהם. בדמוקרטיה הכי ותיקה בעולם היו בוחרים שופטים מחוזיים, היו בוחרים, העם היה בוחר את השופטים. דרך אגב, אתה צודק, כי זה עוד משהו שאנחנו רוצים, אנחנו מדברים עליו, זה שאפשר יהיה להדיח פקידים ושופטים בעזרת משאל עם. זה צעד שאני לגמרי בעדו. אם אתם רוצים, אני אתנדב בשיפור הזה. ששואלים את השופטים, אז אומרים, גם חיות כתבה את זה בזמנו במאמר, אז אומרים, אנחנו לא צריכים החלטות שמסמכות את העם, משהו ברוך הדברים האלה, אנחנו צריכים להיות בהתאם לחוק, אלק בהתאם לחוק. אבל יש את המשפט שברק, שאהרון ברק אוהב לצטט, עד שיש כאלה שמזהים את זה בטעות איתו, ובטוחים שזה הברקה שלו, שכוחו של בית המשפט הרי לא נתון, אין לו חרב ואין לו חיילים וזה, למעשה, מה שהוא אוהב תמיד, ראיתי מישהו השבוע כתב את זה בגלובס, בסיטור, שברק תמיד השמיט את החלק השני של המשפט הזה, שהשופט האמריקאי המקורי, אני לא זוכר כרגע מי אמר את זה, אולי ברנדייס. אז הוא אמר, הוא הסביר למה, מה כן נשען בית המשפט? על אמון העם. אמון הציבור. ואמון הציבור, אנחנו רואים מה קורה לו כרגע. טוב, אדר, נאחל בהצלחה. כן, אני רק רוצה להגיד, מי שרוצה לשמוע עוד על משאלי עם, יש לנו אתר אינטרנט, אזרחים למען דמוקרטיה ישירה, למען משאלי עם, יש לנו אתר באינטרנט, אתם מוזמנים לקרוא על כל הדברים הכי מעניינים בעולם ובישראל שאנחנו עושים, תשלחי לי. אני אשלח לי, והעם הוא ריבון, אנחנו צריכים לזכור את זה, כי לפעמים אנחנו שוכחים, העם הוא ריבון והמדינה שלנו. קודם כל, יפה לראות חבר'ה צעירים שחשוב להם ומעורבים, ובהצלחה גדולה, אדר מוכתר דוברת עמותת אזרחים, אם בהמשך נשתמע, אם יש דברים נוספים, אז... אולי עוד יהיה פה משאלי עם, אנחנו נדון על זה, חכי. לא, אם יהיה. יהיה. תשמע, החוק שעבר... אני אגיד לך מה יהיה המוקש המעשי לזה? כן. ח"כים בסוף צריכים בשביל לאשר כזה דבר, זה צריך לעבור דרך המערכת הפרלמנטרית. הח"כים צריכים לאשר מצב שיוציא כוח מהידיים שלהם.
ואת יודעת כמה, מה הסיכוי שזה כן. כן. תשמע, אני רוצה להגיד לך, בגלל שדיברנו משפט על הרעיון עם גדעון סער בידיעות, קודם כל, התנתקות מוחלטת מהליכוד, הוא מכנה שם את הליכוד מסועב, והדברים מסועבים בתוך הליכוד, מתנתק לחלוטין, לא מזכיר את דני דיין ברעיון הזה, מוזר. אגב, סימה קדמון באותו עיתון, כותבת בסוף השבוע, דני דיין נמצא בלב הקונצנזוס הישראלי. שים לב, הנה החיבוק כבר התחיל. ואדם מלב הקונצנזוס. החיבוק כבר החל, ורואים את כתבת השער של גדעון סער, עם הצל הגדול והאיש הקטן ממנו, שזה לא הבנתי מי יועץ התקשורת שלו, ואיזה שיקוי מורל הוא שתה, פדיחה אמיתית של יחד. פדיחה רצינית, כן, אבל... ודבר לגבי... אגב, יש לנו משפט תקשורת לא רע בכלל. יש לנו, חייבים לסיים, משפט לגבי יאיר לפיד, בקשר לגדעון סער, הוא אומר בריאיון אתמול, הנדסנו שני מהלכים ביחד, הוא וגדעון סער, את הכתרת ריבלין לנשיא, ואת הפלת הממשלה. אומר את זה יאיר לפיד. זה שם מה שמעניין בשני הרעיונות האלה. אנחנו עוברים להפסקת פרסומות, אך לאחר מכן נדבר 37 שנה לפטירתו של הבבא סאלי, זכר צדיק לברכה, מיד חוזרים. כן, חזרנו 37 שנה לפטירתו של הרב המקובל, הבבא סאלי, רבי ישראל אבוחציר, הזכר צדיק לברכה. אנחנו רוצים לדבר עם הרב אברהם אסולין, ראש איגוד בני תורה יוצא מרוקו וצפון אפריקה. שלום, אדוני. שלום וברכה. ספר לנו על הבבא סאלי, מה זה הדמות הבאמת ענקית הזאת? לבוא לדבר על הצדיק בבא סאלי, במרוקו היה נחשב לדמות של פוסק, רב, דיין וגם ראש ישיבה. כל מטלות הרבנות באזור שהוא גר בתפילאלט וכל הכפרים של הסביבה, שזה בני כמה אלפי תושבים, הרב היה דואג להם למלמדים, לשוחטים, מה שנקרא היום מסגרת הרבנות בצורה מאורגנת, הכל היה מונח על הכתפיים של בבא סאלי. בבא סאלי קיבל את הסמכות עוד במרוקו כנכדו של רבי יעקב אבי חצירה, שזה הקנה לו גם דמות רוחנית, גם מצד הכוח ההמשך, שהוא המשיך את ההנהגה של האדמו"ר, של הקבלה, של הפסיקה, וזו הדמות שהייתה במרוקו. כשאנחנו מגיעים כאן לארץ ישראל, שבבא סאלי אגב הגיע לארץ פעמיים, והוא גם ברח, ראו את הגדולה התורנית שלו, שיש כאן אדם, דמות שהוא פוסק, שהוא ראוי לכל הערכה, רצו למנות אותו להיות תפקיד הראשון לציון, כאן בארץ ישראל. וואו. בבא סאלי אמר, אני באתי לארץ למטרה אחת, לקיים כמצוות התלויות בארץ, להתחבר לקדושה של המקום, לא באתי לתפקיד של רבנות, אבל עולם הרבנות ראו את הגדולה שלו ואמרו, אין אדם שני לו כמו הבבא סאלי בארץ ישראל. ואמרו, נמנה אותו. הבבא סאלי ראה שהלחצים גוברים, הוא ברח בחזרה למרוקו. מי היום היה מוותר על תפקיד, היום רבים בעניין הרבנות. הוא סרב לכל תפקיד רשמי, נכון? כל תפקיד רבני רשמי בכלל, לא רק הראשון לציון. נכון, אבל הכותרת הייתה שהוא עזב בהגינה את הארץ, זה הרבנות הראשית שהרציעו לו להיות ראשון לציון. ואז הוא חוזר בשנית, והפעם יותר... בשנת 1964. כן, ואז הוא חוזר עוד הפעם לארץ, ביותר בעצני הלכת, להסתיר את מעשיו, אבל כמובן, בבא סאלי של הארץ חייבים לציין, זה לא בבא סאלי של מרוקו. במרוקו כמעט שהוא לא בירך אנשים, יכלו גם לקבל ברכות, אבל הכירו שיש כאן דמות רבנית גדולה של פוסק. בארץ הבבא סאלי נהפך לדמות שנותנת ברכות, שיותר מייעצת, שמי שהכיר את בבא סאלי כמו מהמשפחה שלנו בחול, אומרים, בעצם זה שתי דמויות שונות לחלוטין, אבל זה בבא סאלי הגדול. מה הפך אותו למפורסם בקנה מידה עולמי, לדמות המוכרת שהוא היה? באמת זו שאלה מאוד נכונה, כי יש אלפי רבנים, הייתי בהרבה מדינות בעולם, כל מקום אנחנו רואים תמונה של בבא סאלי. איך זה הגיע לכזה, הרי לא היה לו לא יחצנים, ולא היה לו תקשורת, ולא היה את כל הרשתות החברתיות, ולא הערוצים, ואיך הוא הגיע לשם? אז באמת בבא סאלי, היה לו... סיפר הבן שלו, רבי ברוך, יום אחד הוא הגיע בצהריים לבית. והוא רואה את רבי ברוך, את אבא של בבא סאלי, יושב על הרצפה. הוא אומר, אבא, מה, מישהו במשפחה נפטר, יש אבלות? הוא אומר שהזמינו אותו כולל של אברכים, וכינו אותו במשפט אדיר, צדיק יסוד עולם. נשמע משפט מוכר. כן. אז הוא אומר, אני לא צדיק, ואני לא יסוד וגם לא עולם, והוא בוכה איך אנשים מאמינים שהוא צדיק. כן. אז אני חושב, זה חלק מהסוד הקסם של בבא סאלי, הוא לא האמין שהוא צדיק, הוא לא האמין שהוא יכול להושיע אנשים מברכותיו, ובוודאי שהוא לא ראה בעצמו דמות, אבל רבבות בעולם
ראו בו דמות להרצה. יכול להיות טוב. שזה גם קשור לזה שיש לו הרבה בנים ונכדים וממשיכי דרכו, ושמי, זה לא... תת, יש צדיקים שלא זוכרים שיש להם ממשיכים לדרכם. רגע, תראה, אני... ואצלו זה באמת, זה מעצמה, זה... אני תכף אגיע באמת גם איך שהוא התקבל בארץ ישראל, ואולי בכל החברה הישראלית, כי יש על זה חולק, כל אחד לוקח את זה למקום שלו, אבל אני רוצה לדבר איתך על הכבוד שלו לנשים, היה לו עניין מיוחד בדבר הזה. זה דבר ממש מרתק, יש לי ממש מעשייה מדויקת על הדבר. כן. סיפר לי רבי מאיר אסולין, יהודי מאוד מבוגר בקריית גת, במרוקו הוא לא שמע מי זה בבא סאלי, רבי יעקב אבוחצירא הוא שמע. אז הוא אמר, בוא ניסע, אם כולם נוסעים לנתיבות, עוד בחייו, מי לא רוצה לתפוס כאלה סיפורים מדהימים, להיות חלק מהדבר. הוא נוסע עם אשתו לנתיבות, הוא רואה ברחבה של הבית עשרות אנשים מאמינים שיושבים במקום. כל המדרגות לבית של הרב גם יושבים. הוא אומר, איזה קבלת קהל, ממש מאות ממתינים. אמרו, אם בבא סאלי מרגיש לא טוב, אין קבלת קהל. הוא אומר, אני לא חסיד, פעם ראשונה שאני רואה את הדמות, אין לי סיבה לחכות. תנו לי רק להקיש בדלת, איך אומרים? תפלסו לי את הדרך להקיש בדלת. אמרו לו, אתה אדם נורמלי, אנחנו כאן מחכים חצי יום, מה אכפת לכם? איך שהוא בא לגשת לדלת? הדלת נפתחת והרבנית אומרת לו, ברוך הבא אל חזן. חזן, במרוקו זה נקרא הרב הרבני. ואומרת לו, ואיפה אשתך? אז אומרת, היא עוד במדרגות, לא נותנים לה לעבור, כי לא אמרו, הדלת סגורה. ואז אומרת לו, ומי אמר לך שאני הגעתי? היום יש מעגל סגור, רואים, הודעות. בבא סאלי אמר, והיא פתחה כאורתו. הוא נכנס לבבא סאלי, בבא סאלי אומר לו, אמנם אני מרגיש לא טוב, כבודה של תורה ותלמיד חכם, אני אקבל אותך. ואז בבא סאלי אומר לו, 8:30 בדיוק, אנחנו מסיימים את הדברי תורה. כן. איך שמגיע 8:30, סיימו את הדברי תורה ביניהם, אומר לו, ואיפה אשתך? אומר, הרב, אפשר להמשיך, אשתי שמחה עם הרבנית. אומר, אנחנו שמחים בדברי תורה. תקרא לי אשתך לחדר, בבא סאלי הכניס אותה לחדר, תביא לי בקבוק מים מהברז, ויברך אותה ברכה ארוכה, ואומר, אנחנו שמחים בדברי תורה. ואותה ניתן לה את הברכה, שגם היא תרגיש שהיא חלק מהמהלך הרוחני, שהחוויה הרוחנית להיות בבית של בבא סאלי. כן. יפה. אתה רוצה גם מילה על הלבוש המסורתי של הרבא סאלי, שאנחנו רואים היום, אני חייבת לומר, נציגי מה שנקרא המגזר החרדי שמזוהה מיהדות המזרח, לא מתלבש ככה היום, אפילו שונה מאוד מהדבר הזה. באמת זו שאלה שמאוד נוקבת. הוא היה עם הגלימה המסורתית, יש לזה שם, אני עושה עכשיו פדיחה כי שכחתי את השם, אבל הג'לביה הזאת. ג'לביה, כן. וכן. אז באמת, כמו שאת מגדירה, בבא סאלי, בנו, בבא מאיר ונכדו רבי אלעזר, שלושתם התאפיינו כאן בארץ, למרות הממסד הרבני, לבשו את מלבוש אבותיהם. אמרו לבבא סאלי, תשנה את המלבוש, תשים פרק, תשים... לא חסר, כל מיני סגנונות של מלבושים. אצל אחינו אשכנזים, אגב, תוריד אותם עם השטריימלים וכל מיני סוגי חליפות למיני. זה גם, בוא, זה גם התפתח, ברוך השם, בעינרה. זה לא השטריימלים שהיו בפולין, בוא. כן, אבל מה שברור, הם המשיכו עם ה... יש דמיון מה שהיה בפולין, בהונגריה, לארץ. בבא סאלי אמר, אני לא משנה את המלבוש של רבי יעקב אבוחצירא, שאני הממשיך שלו. אני לא משנה, אמרו לו גם בהלכות, יש את הרב עובדיה, אולי נשנה דברים, תוותר על המורשת, על המנהגים. אני ממשיך במלבוש. ואני ממשיך במנהגים ובמסורת אבותיי כאן בארץ ישראל. יש תמונה מפורסמת של אחיו, הבבא חאקי, הסבא של חבר הכנסת בוסו, שגם, אגב, זו תמונה שהראיתי לו באחד השידורים שלנו ורציתי שהוא יתייחס אליה, שהוא עם הג'לביה המסורתית, קורא על הארץ ונוטע עץ בט"ו בשבט. ולמה התמונה הזאת מדהימה? היום אנחנו רגילים לראות את האנשים ש... הם היו באמת אוהבי הארץ גם באמת. כן, היום אנחנו רואים את מה שנקרא הפוליטיקאים או המפורסמים שנוטים עץ, אז הם עומדים עם העת חפירה, נכון? נשענים על העת. הוא הרגיש את האדמה בידיים, עם הג'לביה, עם הלבוש המסורתי, על הרצפה נוטה. למה הוא התבקם דווקא בדרום? זאת אומרת, לכאורה נטייה טבעית אמורה להיות ירושלים, או אתה יודע, ריכוז חרדי, והוא בחר דווקא את הדרום, ורואים את זה גם אצל הצאצאים שלו היום, מרבי דוד בנהריה ועד באשדוד וזה, הם דווקא לא הולכים לריכוזים היותר חרדיים או היותר זה, מחפשים דווקא להתפשט לפריפריה וכאלה. נגיד, יבנה, אשקלון, זה היה המסלול שלו, ואחרי זה נתיבות, שם הוא נפר. אז אני אגלה לכם סוד, כן. לבבא סאלי היה כאן דירה ברחוב שמעון בבקה, יש לו דירה, הוא ירושלמי, והסוד שהנכדים שלו התפזרו בדרום, מה שהזכרתם, בבא סאלי שלח את הנכדים ואת בניו, איך אומרים, לחזק את העדה שהיה להם צון ורועה בחול ביחס לארץ, כל יום חמישי. מדי פעם בבא סאלי היה מגיע לארץ לשכונתו בבקה, את מי הוא היה מזמין ראשון? את הבחורים של פורת יוסף. היום שרבנים עושים כנסים, מביאים שדרנים, מפורסמים, ידוענים,
הוא חיפש את אותם מבריחים ולשמוח איתם. אחרי שהם באו, כבר כולם ידעו שבבסל הגיע לירושלים. הרב אסולין, צריך להגיד שבקהילת יהדות מרוקו וקהילות מזרח, בוא נגיד שמזוהות עם המזרח, הוא היה יותר מוכר, היה באמת סוג של הערצה לאיש הזה ועלייה לרגל, ובציבור הרחב היה אפילו סוג של לגלוג, של זלזול. על כל מה שקרה שם, אמרו שזה תעשיית קמאות, ואמרו ש... ומה הוא מברך על מים, אגב, זה גם דבר שאת רואה שעם השנים, יש איזה שינוי בתודעה בנושא הזה. זאת אומרת, היום את תשמעי, גם פוליטיקאים אשכנזים, את יכולה לראות אותם עולים לילולה של הבבא סאלי, וגם פוליטיקאים חילונים אשכנזים, את יודעת, בצדדים הכי זה... קרה איזה סוויץ' ביחס הישראלי לנושא הזה, ולכבד את המסורת של עדות המזרח, כן. גם בנושאים האלה של קמאות וסגולות, ונקרא כן. איזה היבט המיסטי יותר. איך אתה מסתכל על זה? אני חושב שצריך להבדיל את בבא סאלי למה שרואים היום בבבות וחצרות. Mm-hmm. בבא סאלי קודם כל מעולם לא כתב קמיה, הוא היה שולח לרב לסרי בבית שען, כוחו היה בברכותיו, אבל עוד הפעם, בבא סאלי למה התייחסו אליו, כמו שהתחלנו בתחילת השידור, ראו בו פוסק, ראו בו דמות תורנית גדולה, יכלנו לראות גדולי האדמו"רים האשכנזים, מכל העדות והחברה הישראלית היו נוערים אליו, הוא לא היה מתנה את זה בכסף, בשעות של קבלת קהל, הוא יכל לקבל... הוא קודם כל היה תלמיד חכם, זה היה סיפור אמיתי. קודם כל היה תלמיד חכם וזה, ושל דבר ראש, ואחר כך גם, אתה יודע, את כל השאר היה מסביב. יש היום כאלה, בלי לדבר, בלי להתייחס לשמות, כאלה שקודם כל מחפשים להיות המקובלים, ואחר כך גם אולי זה... תשמעו, אני יכולה עוד להאריך בעניין הזה, גם להבין... דיברנו קצת לפני השידור על ארון הספרים, הבבא סאלי לא כתב ספרים, אולי יש כמה כתבים שלו, נכון? אני לא טועה? הבבא סאלי כתב המון. כן. ובחייו עוד נגנבו חלק מהכתבים. כן. לאחרונה עכשיו יצא הכתבים שלו, אגב, הבבא סאלי, אני חייב כאן לומר, הוא היה פייטן. הוא חיבר פיוטים שלו, וגם קינות, זה היה נמצא עד לא מזמן באוניברסיטת גבעת רם, דוקטור מאיר נזרי הוציא את הקינות ואת הפיוטים של הבבא סאלי, יש ספר שנקרא אהבת ישראל, שמשפחת אבוחצירא הוציאו, מקצת הכתבי יד שהיה לו, רואים התכתבויות שלו בהלכות גיטין, אבל רוב הכתבים שלו נגנבו כאן בארץ למטרת מסחר, מדי פעם אנחנו רואים אותם במחירות עוגיות שמציעים את הדפים והפסקים שלו. לא הצליחו למצוא עד היום איפה זה נעלם, מי הגנב, לאן זה הלך הכל. בחייו כבר שאלו את בבא סאלי והוא אמר, אני מעדיף לא לומר מי לקח, שלא יהיה מריבות, הוא אמר, גדול השלום, לוותר גם על הכתבים. הוא ידע כנראה מאיפה זה יסתובב וזה. טוב, הרב אברהם אסולין, ראש איגוד בני תורה יוצא מרוקו וצפון אפריקה, תודה שהגעת לאולפן ותודה על הדברים המרתקים. תודה. אבי גרינצייג, תודה גם לך, שליוויתי את השידור הזה. היה כיף, רגיל. תודה רבה, תענוג, ותודה לכם שצפיתם, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 16:00 זמן כנסת, אחרינו המהדורה המוקדמת, תישארו איתנו.